ברוכים הבאים לעוד פרק של להיות אלפא. אם אתם לא מזהים את הקול, זה בגלל שאתם לא צופים כרגע בווידאו. כי הגרסה הפוטוגנית יותר, הצד הפוטוגני יותר של הפודקאסט נמצא לידי, הוא בכלל המנחה. עדן מיטרן כפרה עליו, ואני באתי, אחי, אני בהפרעת קשב מיד אמרתי, אחי, תן לי להתפרץ, תן לי לדבר, רק תן לי לעשות משהו, ועכשיו אתה תיקח את השיגונות שלך, איזה כיף שהבאת אותי. אז אנחנו עם ארז שטראוס בעצם, שארז שטראוס הוא בעלים של חברת קריאייטיב, ואני בעצמי התארחתי בפודקאסט שלו על סקס. פרה עליך, כן, יש לי פודקאסט עם ליה. פרק 22. פרק 22, אסור שיהיו לה ידידים, זה השם של הפרק, מילים שלך, לא מילים שלי, אפשר לדבר על זה תכף. אפשר לדבר על זה. ואיזה כיף, אחי, שאנחנו סוגרים מעגל בפודקאסט שלך, כי נראה לי יש לנו הרבה על מה להשלים שיחה. יש לנו הרבה מה להשלים, אחי. עכשיו, אני דיברתי על זה, דיברתי איתך את היום, לפני זה, ש10% מהגברים בישראל מזיינים 90% מהבחורות. ובואו רגע נדבר על זה בתכלס, נסביר להם מה זה אומר. לא, אחי, לא תרחם עליהם קצת, מה שלומך? תשמע, אני חושב רק 10% מהגברים זיינים את כל הצ'וצ'ו. סתם, אתה יודע, מעבר להוק באמת המאוד קליק ביתי, יש אמת בדבר. אני באמת חושב שיש 10%, 20% מהגברים בישראל, שמושכים את תשומת הלב של כנראה 80-90% מהאנשים בישראל. ויש לזה סיבה מאוד מאוד פשוטה. רוב הגברים הם מניה נוראית. כמה מהגברים בישראל, שאתה מכיר, גם תחשוב, היום יש לך סביבה מנצחת. עד שמצאתי אותה. עד שמצאת אותם. חברים שלך מהתיכון, לך אחורה. מי ששומע את זה, מי שצופה בזה, תנסה לחזור אחורה. חברים שלך מהתיכון, אנשים שהיו איתך, שירתו איתך בצבא. אנשים שעבדו איתך במקומות עבודה הראשונים שלך. איפה החיים שלהם היום? הם מתאמנים? הם יזמו עסקים? הם מתנדבים? היו להם מערכות יחסים משמעותיות? רוב האנשים, אחי, תמונת המצב של רוב הגברים, במיוחד, אתה יודע מה, מי מאזין הרי, מי קהל היעד שלך, אני מכיר. חבר'ה, כנראה טיפה, אולי לפני הגיל שלי או בגיל שלי, אני בן 24 תוך כדי שאנחנו מדברים, חבר'ה משוחררים אחרי צבא, שכנראה מתעניינים מאוד בעולמות ההתפתחות האישית, ואולי הם בדיוק בונים את העסק הראשון שלהם, והולכים קצת למכון, והם בדיוק באיזה חודש מונק מוד, והם, או שהם ממש רוצים זוגיות, או שהם אומרים כזה, אסור שתהיה לי עכשיו בת זוג מרכזית, כי תסיח את הדעת. להשקיע בעצמי, והכל. חייב להשקיע בעצמי. זין בפיתה, אחי. ואז הם באים, אתה מבין? והם חושבים שהם שולטים בעולם, שמחר בבוקר הם יבואו עם כל הדבר הזה, אני רץ, אני קם ב5 בבוקר כבר חצי שנה, איך כל הצ'וצ'ות לא נמשכות אליי כבר. אחי, חרת בפיתה. גברים בגילי ה-20 שלהם הם מניה נוראית. הם עוד לא יציבים רגשית, הם עוד לא יציבים כלכלית. בכל רגע נתון כנראה שיש בחור בין 30, 40 או 50, שהוא הרבה הרבה יותר בטוח ממך, הוא הרבה יותר אלפא ממך, ואז הם מצפים, אתה מבין, גם ניגע בזה תכף, מצפים שהם יכירו איזו מישהי, והיא תזרוק את כל החיים שלה הצידה, והיא תבשל להם, והיא תרד במשקל, והיא תגיד, אין לי ידידים, אני לא יוצאת, והיא תרד להם חצי מהיממה. אשת חיל. אחי, באיזה עולם? למה מה אתה שווה? מה אתה שווה? בניגוד, אתה יודע, אנחנו גברים, אנחנו לא יכולים, מה זה לא יכולים? בחוק המספרים הגדולים, רוב הגברים, בני ה-20, 25, 30, לא יוצאים עם נשים בנות 35, 40, 45. בניגוד קיצוני לזה שבחורה שיודעת מה היא רוצה, בת 25, יכולה בכיף לעוף על בחור בן 35, שכנראה יותר יציב כלכלית ממך, כנראה ראה דבר או שתיים עם בחורות יותר ממך, כנראה לא כל דבר קטן מערער אותו, והנה אתה הדוגמה הבטוחה, אחי, יש לך מערכת יחסים כזאת די דומה בבית. נכון, קודם כל אני חושב שאני חטפתי הרבה כפות בחיים שלי בשביל להבין את זה, אני חושב שאני גדלתי בדור אחר לגמרי, כי אני חושב שהדור של היום מסתכל באמת הרבה ברשתות החברתיות, הם רואים אותך עם בחורות שהם היו מתים לצאת איתם, והם מתבאסים. אתה יודע, במקום לבוא וללמוד, הם אומרים, שיט, למה לא אני, והם מקשיבים לאנשים שתכלס אין להם את זה. אני מאמין שבסופו של דבר אתה צריך להקשיב לבן אדם שהגיע למה שאתה רוצה. והם מסתכלים על זה ואומרים, בגלל שהוא נראה טוב, בגלל שיש לו כסף, בגלל שהוא חתיך, בגלל הכל, יש לו את הדברים האלה. עכשיו, אני מסכים עם חלק מהדברים, אני מסכים שגבר צריך לעשות כסף. אני מסכים עם זה שגבר צריך להתאמן, גבר צריך לעשות, אבל בסופו של דבר, הביטחון העצמי שלנו, הערך העצמי שלנו, זה לא רק הכסף שלנו, זה לא רק המראה שלנו, כי בוא ניקח לדוגמה שאנחנו נגיע לגיל 40-50, אנחנו לא נראה כמו שאנחנו נראים היום. נכון. זה יקרה. ואז מה יכול לקרות לבן אדם שלא בטוח בעצמו, שפתאום לוקחים לו את הכסף, פתאום לוקחים לו את המכונית, את המפתחות, את השעון, מה יקרה לו? מה פתאום הוא יהיה עם חסר ביטחון? אז הגברים האלה, אני חושב שנמצאים ברגשי נחיתות מטורפים, ומה הם עושים? אומרים להם, תקומו כמו שאמרת ב5 בבוקר, אני אקום ב5 בבוקר, אני אעשה כסף. אני אקרא את הספר הזה והזה, אני אעשה כסף, אבל הם לא עושים כלום בתכלס. מה הם עושים? הם רוצים את הבחורה, הרי מה אני אומר? יש לך בחורה עכשיו ברמה מאוד מאוד גבוהה.
אוקיי, אתה רוצה אותה? איפה אתה נמצא? אתה נמצא פה, יש פער. כן. והם אומרים, לא, אני לא רוצה את הבינונית, אני רוצה את הבחורה הגבוהה. אחי, תעבור דרך. מה קורה לך? הכי פשוט, תראה את זה ככה. רוב הגברים, וזה כבר לא קשור רק לבחורות, רוב הגברים חולמים, אם יש להם שאיפות, וזה חלק מהרצון שלנו, האגו שלנו להיות זכרי האלפא, רוב הגברים רוצים להיות הטופ 1%. הטופ 1% של המין. הבעיה מתחילה בזה שכשאתה מנסה להיות טופ 1% של משהו, זה אומר ש by definition, אתה צריך להיות טוב יותר מ-99% מהמתחרים שלך. 99% מהתחרות. והאמת הפשוטה היא שלא כזה מהר הופכים להיות טופ 1%. ואז מגיעים כל מיני מנטורים אינטרנטיים, וגורואים, ובעלי עסקים. בשטח. והם אומרים, טוב, יש פה איזשהו כאב מאוד מאוד רציני. הרי הצורך שלנו כגברים ביותר הכרה, יותר ממון ויותר כוס, הוא מולד. החבר'ה האלה, הבני 16 האלה, הבני 18 האלה, אולי אפילו הבני 28 האלה, אין להם את זה. הם לא יודעים איך להגיע לנקודה הזו, אז בואו נמכור להם שעל ידי סט של חוקים, על ידי סט של פעולות, בוודאות הם יגיעו לשם. אז תקום ב5 בבוקר, ואל תביא ביד על פורנו, ותצא רק עם בחורות מסוג מסוים, ותעשה את העסק ככה, ואל תעשה עסק ככה, ואני רוצה להגיד לך משהו. אני קם אחי ב10 בבוקר. 10 בבוקר, אתה יודע למה? כי ב5 בבוקר אני מרגיש כמו פאקינג חרה. זה מה שאני אומר לכם כל הזמן. שום דבר, אחי, לא קורה. מה קורה ב5 בבוקר? אתה יודע מה הסתכל, אתה יודע שהייתי כמה פעם, אתה יודע מה מצחיק פה? שאני בגיל 27 עברתי את הדברים האלה. אני כן עסקתי את הבחורה שאני רוצה, אבל לא הייתי במצב הכלכלי שאני רציתי. כן. אז אני הקשבתי לקום ב5 בבוקר. אתה יודע מה הייתי עושה ב5 בבוקר? הייתי קם ומסתכל על התקרה. בטח, ויש איזושהי כאילו אשליה של, אתה יודע, הם עושים טקס בוקר, הם עושים טקס בוקר של 3 שעות, והם מסמנים מלא וי. רצתי, עשיתי מקלחת קפואה, כתבתי יומן פרי פלואו, אני תותח על, 3 שעות אחי, 9 בבוקר, הם גמורים מעייפות, עוד לא התחילו להכניס כסף. אני אגיד לך למה, אני אגיד לך משהו, קודם כל, זה למי מתאימה. אני הבנתי שזה לא מתאים לי, אני הבנתי שמתאים לי לקום 7-8 בבוקר, שלי. למה? כי אם אני יודע שב-7-8 אני קם בבוקר, מתחיל לענות למיילים, ואני אוהב להתאמן הרבה פעמים בערב, אתה יודע, פעם הייתי גם על קטע עצמי, הייתי אומר, שיט, לא קמת ב5 בבוקר, איזה אפס, אתה מה היית עושה? וזה מה שהם עושים לעצמם. אחי, מי יכול באמת לקום ב5 בבוקר, ואז ישרוד עבודה עד 10 בערב? יותר מזה אני אגיד לך, אתה יודע מה? אם מה שעושה לכם טוב זה לקום ב5 בבוקר, תקומו ב5 בבוקר. אבל אל תחשבו לרגע שזה מה שיגרום לכם להצליח. שזה מה שיגרום לכם להצליח. כי האמת היא שהנה ואני חווה את זה. אתה יודע מה? אני לא, בוא נדבר פתוח. אני לא כנראה ב5% של המקום שאני רוצה להיות בו, מבחינה כלכלית, מבחינה גופנית, מבחינה מנטלית. אבל הדבר האחד שאני מבין, זה שחלק מהקטע, זה אי הוודאות. אתה קם בבוקר, ואתה עובד ממש ממש קשה עבור איזשהו פרויקט. אתה קורא את התחת, אתה משלם לעצמך כסף, או שאתה בכלל זה בור כלכלי שלך. אתה יכול לעבור חודש, אחי, או חודשיים, או חצי שנה. אתה לא יודע אם הדבר הזה בכלל יעבוד. אין תוצאות עדיין, נכון? אז מה הרבה יותר קל להגיד? אוקיי, זין על זה, אני לא רוצה לעשות דברים שהם truly exceptional. אני אלך לצ'קליסט הקטן הזה, ואז מה קורה? בלי שאתה שם לב, אתה התחלת את המסע הזה, כי רצית להפוך להיות טופ 1%. מצאת את עצמך, עושה בדיוק את אותם דברים, כמו ה-50% בטא האחרים. נכון. אני חושב קודם שזה אינדיבידואלי. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך משהו, אני חושב שגם רציתי לשאול אותך, מה בעצם גרם לך, כמו שאתה אומר, אתה לא נמצא בשיא שלך מבחינה גופנית, כמו שאמרת, מבחינה כלכלית שאתה אומר, מה בעצם גרם לך להשיג באמת הבחורה שאתה רוצה, ובאמת להיות בטוח בעצמך, כי אתה סיפרת לי פעם שהיית ילד שמן. אתה סיפרת לי שלא היית במקום הזה, אתה בחור צעיר. אבל אני רוצה באמת לדעת, כי גם אני הייתי במקום הזה, שהייתי ילד מאוד מאוד רזה, ואני כן מבין אותך, אני רוצה לדעת מה גרם לך לעשות את השינוי הזה. שאתה לא נמצא במקום שרצית עדיין. בוא ניקח את זה אחורה. בוא ניקח, אני מנסה לחשוב, גיל 16, תמונת מצב שלי גיל 16. גיל 16, אני חבר נבחרת ישראל בג'ודו. זה היה האופי שלי. זאת אומרת, מצד אחד, כל העבודה הקשה וכל המשמעת וכל ההרגלים הגיעו משם, אבל מהצד השני, זה היה איזשהו תירוץ אפילו במידה מסוימת לא להתמודד עם השדים שלי. לברוח. בטח, אני יכול להיות גאה, אחי, חבר נבחרת ישראל בג'ודו, זה הטייטל שלך. מדהים. הייתי מתחרה במשקל פתוח, זאת אומרת, אני הייתי נע על בין 110 ל-120 קילו. הסוויץ' שאני עשיתי בירידה במשקל זה שקראתי את המיניסקוס בתחרות, ואז כשפתחתי עיניים, הרופא קצת היה סקפטי לי אם אני יכול לחזור לספורט תחרותי, אז פתאום
כשהיה קטע של, ג'ודו היה החיים שלי, ופתאום הרגשתי שהחיים שלי תלויים באם אני ארד במשקל או לא, זה היה כאב מספיק חזק בשביל לגרום לי לרדת. שמחה את עם הגב לקיר. בדיוק. כי לפני זה לא הצליח, וזה לא שהייתי מבסוט, אבל הייתי חייב להרגיש כאילו החיים שלי תלויים בזה. עכשיו, באותה תקופה, הייתי מאוד רועש ומאוד דומיננטי, וגם, בוא נגיד, לא הייתי מנודה. הלך לי לא רע עם בחורות, אבל תמיד דמיינתי שמאחורי הגב, כולם מטנפים עליי. כולם מדברים איזה שמנמן, איזה... זה קרה באמת או שדמיינת, שזה גם משהו? האמת היא איפשהו באמצע. אבל היה לי איזשהו צורך להוכיח כל הזמן שאני חיפשתי בבחורות את הוולידציה. שמישהי, אתה יודע, אתה שוכב עם מישהי, כולם יודעים שאתה בזוגיות. מדהים, אתה לא פקט אפ, אתה בטוח שאנשים פחות מדברים עליך. וחלק מהאבולוציה הייתה, אתה אומר, הנה תראה, בוא ניקח את זה היום, גיל 24. הדבר שאני חושב הכי משך, מבחינת, אתה יודע מה, זה לא מה שמשך, זה מה שמשאיר, תכף נדבר על מה משך, אבל הדבר שמשאיר את הזוגיות שלי עם יובל יציבה, טפו ברוך השם, ולא רק יציבה, אלא מדהימה, זה שאני מאוד בטוח במוצר שאני מביא לשולחן, אחי. אני מאוד בטוח במי שאני. אני נותן ליובל את החופש להיות מי שהיא. תכף נדבר על החופש הזה אם אתה רוצה. חופש. ולא כל דבר קטן מערער אותי. עכשיו, תחשוב למה... הייתי נותן, אתה יודע, בוא מקשיב לזה עכשיו ילד בן 18. הייתי מכיר לו בחורה כמו... אתה יודע מה? הייתי מכיר לו איזו בחורה מדהימה, 10 ליגות מעליו, רוצה אותו. הוא לא היה מתמודד איתה. הוא היה מפקשש את זה, אחי. הוא היה מפקשש את זה. הוא לא היה יודע להתמודד. בשנייה שהיא הייתה מקבלת איזה 5 הודעות, ומקבלות כנראה 200 הודעות על בסיס יומי באינבוקס. הוא היה משתין במכנסיים. הוא היה משתין במכנסיים, הוא היה מתחיל להיות אובר פרוטקטיב, היה יורד לה מתוך כל הנואשות הזאת, והיא הייתה עוזבת אותו. ברור, מרגישה את זה. צריך לעבור איזושהי אבולוציה. ונכון להיום, תראה, בהכי פתוח אני מדבר. אני כן נמצא, אני מרגיש שמבחינה זוגית סוף סוף הגעתי לנקודה שאני חלמתי להיות בה כל החיים, ומפה עכשיו מתחיל איזשהו תהליך של העמקה בזוגיות הזאת. מבחינה כלכלית, אני בונה את עצמי, ואני מבסוט על הדרך. יש הבדל מאוד גדול. שמעתי עכשיו משפט שמאוד אהבתי. גאה, אבל רחוק מלהיות מסופק. זה הנקודה, אני חושב שגם אתה שמה. מכיר את זה טוב מאוד, אחי. יפה. מכיר את זה טוב מאוד. וברמה התזונתית גופנית, תשמע, מאוד מפריע לי. אני סוחב, אני אגיד, באמת, אני סוחב הפרעות אכילה מהתקופה כספורטאי תחרותי. חתכתי המון במשקל, הייתי עולה, יורד, תדמיין רק מה זה. אני גם ספורטאי, אני מבין מה זה, אחי. אתה כאילו חודשיים חותך משקל לתחרות, יורד איזה 8 קילו בשבועיים זה האחרונים. מזיין את הגוף. ואז יש לך שבוע, מיד אחרי התחרות, שבא לך, תכלס אתה יכול לאכול מה שבזין שלך. זה יצר אצלי בולמוסים והתקפי אכילה, וזה השדים הפרטיים שלי שאני מתמודד איתם היום. אבל תשים לב, שזה כאילו, זה לא מונע ממני, אני חושב שזה חלק מהקטע, אני מדבר על זה הכי פתוח שיש. אני על זה. ואישה, אגב, תראה, יובל, בת הזוג שלי, יכלה ללכת בעיניי, כנראה יכלה להשיג כל גבר שהיא רוצה במדינת ישראל. אני לא חושב שבינתיים אני המניה הכי יציבה. אתה לא מרגיש שאתה יכול להשיג את כל הבחורה שאתה רוצה במדינת ישראל? אני לא חושב שאני היום רגשית, תראה, יש פה עניין, כי בסופו של יום אני חושב שמה שאני מביא לשולחן זה המניה הכי שאפתנית בחדר. אבל לא כולם, וצריך לדבר הכי פתוח. בוא נסתכל רגע, אנחנו נמצאים בנקודות שונות בחיים, וגם כנראה מי שמאזין לזה נמצא בנקודה אחרת. נכון. מי שלא בחיים, גבוהה יותר, נמוכה יותר, בכל מיני פרמטרים, אם זה הזוגיות, התזונה, הכסף וכו'. יש נשים שהיום לא מסתפקות במניה השאפתנית, אחי. הן צריכות את המניה המוגמרת. ואני חי עם זה בשלום לחלוטין. קודם כל אני חושב שאם אני הייתי מקבל רגל בדלת ומדבר איתה שעה בדייט, זה היה משתנה, כן, אבל זה כבר היהירות שלנו. אבל אני חי עם זה בשלום, כי אלה חוקי הג'ונגל. אני חושב שבחורה, אנחנו מדברים על זה, בחורה שרוצה כסף, אני אומר את זה גם לקוחות שלי, היא תרצה כסף, זה לא משנה, היא תראה יותר כסף, היא תלך ליותר כסף. תמיד יהיה בחור יותר יפה ממך, יותר עשיר ממך, יותר חכם ויותר מצחיק, תמיד זה יהיה. אבל מה שאני נותן, מה שאני תמיד אומר, אני יודע מה אני שווה, מה עדן מביא. נכון. אתה הבנת, אני כשהכרתי את מריה, אז היא סיפרה לי שהיא הייתה ילדה בת 19, שתמיד ילדה בת 19, עם 10,000 עוקבים, אני עם 500 עוקבים. יצאתי איתה לדייט, ואני זוכר שבדיעבד אחרי זה היא סיפרה לי שבאותו שבוע הייתה בדייט עם אנשים, עם חבר'ה שהלכו אותה עם מרצדסים, עם פה, עם שם. איך זה גרם לך להרגיש?
פצצה, לא אכפת לי, כי אני יודע מה אני מביא לשולחן. אני אגיד לך יותר מזה, אני לקחתי את האוטו של אבא שלי, לא משנה, זה לקחתי את האוטו של אבא שלי, והיא שמה לב, כאילו, לא אכפת לה מזה, זה לא בחורה שאכפת לה מכסף. היא אכפת לה ממה אני מביא עם עצמי, ראתה שאני, קודם כל, תשמע, הגובה שלי, המראה שלי כן קנה איפשהו, אבל יותר מזה, היא לא הייתה נשארת איתי, אם האופי שלי לא היה כזה. אז מה היית אומר באמת לכל אותם חבר'ה, בני 20 שמאזינים לך כרגע, אתה אומר, איזה כיף, אני יכול להשיג כל בחורה, והם אומרים, בטח, אחי, תראה איך אתה נראה, 1.80 ומשהו, כולך חטוב, מה אתה רוצה? סבבה, אני אראה כמוך, אני גם מזיין כל מה שזז. אז אני אגיד לך, קודם כל, זה לא המראה, אני אסביר לך למה. קודם כל, אף אחד לא יודע, הרבה לא יודעים שאני סובל מקוליטיס. הם לא יודעים כמה קשה אני עובד בשביל לראות ככה, הם לא יודעים איך הייתי נראה, שהייתי נפוח והייתי גדול, זה מבחירה שלי בסופו של דבר. הביטחון העצמי שלי היה ברצפה. אם לא הייתי מחזק את הפנימיות שלי, לא הייתי יכול לצאת עם בחורה ברמה שנצא איתה היום. אני כן יצאתי עם בחורות ברמה, וזה היה משהו מאוד קצר. כן, המראה עזר לי, בוא נגיד תכלס, המראה עזר לי, אבל לאורך זמן ארוך, זה לא היה עוזר לי. זה לא היה משהו שנותן לי את הביטחון הזה עם הבחורה, ועם האופי, ועם איך שגדלתי והתקדמתי. אז כן, מראה עוזר, בוא נגיד תכלס, אבל יש לי שאלה אליך אחרת. אם אתה יודע שאתה עושה את 100% שלך במכון כושר, כן. בתזונה שלך, בהתקדמות שלך האישית ועם הכסף, ואתה באמת כאילו מתפתח מיום ליום, מה זה משנה? אתה הרבה יותר שווה מגבר שנראה טוב אבל הוא מטומטם. מדהים, מסכים איתך. מסכים איתך, ויותר מזה, המוטיבציה שלי היום לקום בבוקר, חלק ממנה, אני קם בבוקר, ואני רוצה שהבת זוג שלי תהיה גאה בי. ואני קם בבוקר, ואני רוצה שאבא שלי ואמא שלי יהיו גאים בי. למה זה משנה לך באמת שאבא שלך ואמא שלך יהיו גאים בך? למה זה חשוב לך שאתה לא תהיה גאה בעצמך? קודם כל, זה חשוב. זה בא מיד אחר כך. הם מבינים מה אתה עושה היום? כן. כי אצלי לא. אני משתדל מאוד להסביר, ואני אסביר לך בדיוק עוד חצי שנייה למה. אני אגיד רק למה חשוב לי בת זוג נניח והורים לפני אני עצמי, כי לפעמים אתה מול עצמך, אם החיים שלך לא תלויים בזה, אז יש בקרים שזה לא מחזיק. גם אני היום, תראה, ספורטאי תחרותי לשעבר. יש בקרים שכשזה רק אתה מול עצמך, אתה אומר, יאללה, קוסומו, כאילו, נשען עוד שעה. וכשזה נהיה, כשאתה בא ואומר, תראה, עכשיו אתה שואל למה חשוב לי. אבא שלי היה קם בבוקר, 5 בבוקר כל בוקר, נוסע לעבודה שלו. עובד חרוץ, מגיע ב-6 בערב הביתה. שכיר היום הוא... כן, הוא מנהל בכיר בהסתדרות. וגם אז היה מנהל בכיר באלעל, מנהל פרויקטים. אבא שלי, אחי, אני הייתי בן 7, 10, 12, 15. אבא שלי היה עובד מ-5 בבוקר, 5 בבוקר הוא קם, יוצא 5:45 למשרד, נותן בראש, עובד הכי קשה שהוא יכול, בשביל לפרנס אותנו, מגיע, יוצא בערך ב-5 מהמשרד, מגיע ב-6 בערב לבית שלנו בחולון, אחי, אני הייתי מוכן עם תיק ג'ודו, לוקח אותך. עם החליפה בפנים, בדיוק סיימתי לעשות שיעורי בית נניח, יורד למטה, נוסע איתי למועדון, מקפיץ אותי, לא היה לי רישיון. אבא שלי, סיים יום עבודה, מחכה לי שם, כדי שאני לא אחזור לבד, כדי שתהיה לי גם את השינה שלי, כדי שאני אספיק את הלימודים שלי, כדי שיהיה לי את הפנאי שלי. מחכה לי שם, אחי, 2 שעות. לפעמים עולה למעלה, לפעמים נשאר ברכב. אני יורד למטה, אחי, עם החליפה מזיע, כולי שרחה, מכניס אותי לאוטו שלו, מקפיץ אותי הביתה. אחר כך אני גדל, אחי. אתה יודע, ספורטאי במדינת ישראל, זה לא שמישהו שופך עליך כסף. עד הנקודה שבה אני התחלתי לפרנס גם את עצמי, התחלתי לעבוד כמלצר, ניסיתי לממן כמה שאני יכול. ההורים שלי, אחי, חלק מאוד גדול, אתה יודע, לא היה חסר לי שום דבר בחיים, אבל ההורים שלי גם לא מיליונרים. נתנו לך למה שהם יכולים, אתה אומר שהשקיעו בך. הם שמו מכל מה שהם יכולים, כדי שלקריירה שלי יהיה את הצ'אנס הכי גדול להצליח. ואני חושב שזאת החובה שלי היום, בגיל 24, גם אם אני לא ספורטאי אולימפי, להראות להם כמה זה היה שווה את זה. הבנתי. ובסופו של יום, זה מצחיק, כי אתה יודע, החלום שלי היה להיות אלוף אולימפי, וכנראה החלום של אבא שלי עבורי היה שאני אהיה אלוף אולימפי. לא גמרתי אלוף אולימפי, אבל המנטליות של לעשות את הדבר הזה במשך 12 שנה, 12 פעמים בשבוע, שמה אותי בנקודה שבה אני מרגיש שאני הרבה יותר קשיר להתפוצץ על העולם מכל רקיחה אחרת. אתה יודע שתמיד אומרים, ואני יודע בתור ספורטאי, אתה גם יודע שמי שעושה ספורט, הרבה יותר קל לו לייצר כסף, כי יש לו את ההתמדה, אתה יודע, להתמיד שקשה לך. האנשים הכי קשה להם זה לעשות ספורט. אני פעם הייתי בעבר מאמן. הייתי מאמן את האנשים מאוד עשירים. מאוד זה, והדבר הכי קשה שהיה להם זה לעשות ספורט. והם אמרו לי שהם מקנים בי על זה שאני ככה הגעתי לגוף כזה. אנשים מעריכים גבר עם גוף יפה, לא בגלל שיש לו גוף יפה, גם נשים, אתה יודע למה? כי הוא יודע להתמיד. אני תמיד טוען שבסופו של דבר, אני
אם אני מעתיק את מה שעשיתי בכושר, שאני הולך יום-יום ואני סובל ולא טוב לי, אבל אני אוהב את התוצאות, גם בעסקים. אנשים חושבים שעסק זה כיף. כשאני קם בבוקר, אחי, לפעמים לא בא לי, אני אומר את האמת, בא לי לקחת, במיוחד שאנחנו ביצירה, אתה יודע, חייבים ליצור כל הזמן, וגם להיות, אתה יודע, בתחילת עסק אתה צריך להיות גם איש מחירות, גם איש שיווק, וגם שיש לך עובדים, אתה צריך לנהל אותם, כי עובדים זה קומקום, אני אומר, אתה יודע מה זה. קומקום יודע לעשות דבר אחד, מה קומקום יודע לעשות? להרתיח מים, הוא לא יודע לעשות קפה, זה מה שאנשים עושים, אתה צריך אבל זה ככה, אחי, זה מה שאני מרגיש, אתה יודע, אני אומר לך, אם אני לא יושב על העובדים פה, אין עסק, אחי, אין עסק, ואני לא ידעתי את הדברים האלה, אתה יודע, זה כאבי גדילה שאני לא ידעתי אותם. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה שמאוד מעניינת אותי, אתה אמרת שאתה גם קם בבוקר בגלל יובל, אוקיי? בוא נגיד יובל מחר עוזבת אותך. עדיין קם בבוקר ומוצא את יש איזשהו עניין, הרבה פעמים אומרים, אתה צריך לעשות דברים בשביל עצמך. אתה צודק, אתה אמרת את זה הרגע. אני טוען, וזה לא פוליטיקלי קורקט, שאתה חייב למצוא כל בוקר גם כמה מניפולציות זולות שידליקו לך את הקוף. יש סיפור, אני לא מדייק בפרטים, סבבה? אוקיי. יש סיפור על אגדה אורבנית על מייקל ג'ורדן. אתה יודע, הוא כבר היה כזה בשלי הקריירה, מלא טבעות אליפות. ראיתי את הסרט. השיג את כל מה שהוא יכול להשיג, ועדיין הוא היה צריך, אתה יודע, 82 משחקי NBA בשנה. זה משחק, אתה יודע, פעמיים בשבוע, אתה טס, אתה זה. איך אתה שומר על מצב שאתה טופ רפורמר, גם אחרי שהשגת הכל, אתה הכי שבע. הוא היה מוצא בכל פעם על מה להתעצבן. מה מעצבן אותו? על מה מקפיץ לו את הקוף? אז היה איזה סיפור שהוא טס, אני חושב שזה היה יוטה, טס למשחק חוץ, וכולם כזה סופר נחמדים אליו, כולם מתוקים, מתעצבן שהם נחמדים אליו. והוא כאילו, שום דבר לא מקפיץ לו את הקוף. ואז בבוקר או לפני המשחק, או ביום של המשחק, או יום לפני, הוא יורד לחדר אוכל, ושתי הקבוצות אוכלות ביחד באותו בית מלון, באותו חדר אוכל, והוא עובר בין כולם וזה, והוא מתיישב, ואז סקוטי פיפן רואה אותו עצבני בטירוף, אומר לו, מה יש, מה קרה אחי? הוא מצביע על איזה שחקן ספסל, מהקבוצה היריבה, הוא לא אמר לי בוקר טוב, תפוצץ 40 נקודות. אז יש איזה עניין, אחי. למה? גם הלמה. למה מדליק אותך? ערן זהבי, אחי, כל פעם קופץ לך השיאים האיזוטריים. ערן זהבי היה הראשון לכבוש 3 שער במשחק חוץ במחצית נגד נס ציונה. את מי זה מעניין? את ערן זהבי. כי ערן זהבי צריך למצוא סיבה לקום בבוקר. נכון, אז אני יכול להגיד לך שהלמה שלי, מי שלא יודע, אני עברתי פרידה מאוד קשה, ומה שגרם לי אחרי זה להיות, אני רוצה להגיד זיין, זה לא יפה, אז הייתי כזה, אין מה לעשות, עברתי שינוי מאוד גדול, תמיד נהגתי בכבוד לבחורות, אבל הפכתי להיות, אתה יודע, אחד כזה שרוצה להחליף בחורה עם בחורה, זה הכעס הזה שהיא פשוט עזבה אותי בטלפון. והפכתי את הכעס הזה של לא בקטע רע, לא כל הבנות זונות, אבל הרגשתי כעס מאוד גדול עליה. איזה מוטיבציה לקום ככה חדר כושר? מה זה, תקשיב, הייתי אוכל את הברזלים עוד שנייה, הייתי נראה בשיא שלי. אחי, מרוב שהייתי רוצה, אני זוכר שהייתי הולך עם חברים בברים, והם קוראים לי כבר שייך, כי הייתי כאילו פשוט מסתכל על בחורה, וכל כך רציתי את זה, שאתה יודע, אחרי זה, שהתחלתי עם העסק שלי, אמרתי, אוקיי, איך אני עושה את זה גם בעסק? מה הטירוף שלי בעסק? ואתה צודק עם זה שאנחנו צריכים להיות כועסים בשביל להצליח במשהו. זה לא מספיק, זה בדיוק העניין. בוא נגיד, הפריוריטי הראשון שלך, וזה מה שאתה חתרת אליו, שאתה חייב שיהיה לך למה פנימי. למה? חייב למה. מספיק בנוי, מספיק מפותח. אני מוסיף עליך שכבה, ואני אומר, אתה צריך את הלמה. הלמה הוא הגדול. עכשיו אני גם בזמני. זה? ואז אתה אומר, אוקיי, אבל היום קמתי בבוקר, וזה פשוט יום שני, ושום דבר, אתה יודע מה? יום של תחילת חודש, אתה עובד עם איזו מנהלת אדמיניסטרציה, מוצאים חשבוניות לכל העובדים. חר היום, אחי! חר היום! אבל אתה חייב, הוא חלק מהשגרה של העסק. אין חברה. אז באותו היום אתה ממציא לעצמך איזה סיפור פיקטיבי, ללמה אתה עצבני היום, ולמה אתה מזיין היום, ואתה קם בבוקר, אחי, ואתה עושה ריצה, ואתה אחר כך, בכוונה, אתה מסמס למריה, תתכונני, לוקח אותך מסעדה היום בערב. אתה מדליק את עצמך באותו יום, נכון. וזה לא פחות חשוב. אני ראיתי לפני כמה ימים סטורי שלך, שמאוד התחברתי אליו, שאתה היית בים, ואני מה זה מזדהה עם זה, כי זה קורה לי הרבה, שהיית בים, ואתה לא הצלחת ליהנות מהרגע. ממש. זה לא פומו אפילו, זה כאילו, אתה יודע, אני אומר, מתי יספיק לי? מתי? אני כאילו עובד כל כך קשה, אני רוצה רגע שקט, אין לי. אני גם ארחיב, אני רגע אתן את הקונטקסט. קבעתי עם יובל דייט בשלישי אחר צהריים בים. כי היא סיימה לימודים בדיוק באיזה 5 אחר צהריים, אמרתי, אני מפגוש אותה 5:30 בחוף. עכשיו, 5:30 זה לא שעה שאני מסיים לעבוד בה. אבל אותו יום יצאתי. אז יצאתי, ואני מחכה ליובל. ואני רואה הרבה אנשים, בלי דאגות, בים, ואני אומר, זה נראה מאוד, כאילו, אתה יודע, גם אובייקטיבית, הכל מאוד פסטורלי. יש גלים, מזג אוויר פגז, הבאתי לנו אבטיח, מגניב. למה אני לא נהנה?
אני חושב שהמוח שלי, בלי לשים לב, פשוט מכוות כל הזמן לעלות תועלת, עלות תועלת, עלות תועלת. מה שאני עושה עכשיו משרת את האינטרס הגדול שלי לחודשיים הקרובים, או לשנתיים הקרובות? כן, לא. אם כן, מדהים, בוא נמשיך לעשות אותו. אם לא, וואי, שיט, אז מה אני כן אמור לעשות עכשיו? ואז, אני כבר נותן את הפתרון, עבדתי על זה עם עצמי, זה סטורי שעלה לפני שבוע, יש שתי דרכי התמודדות שאני מציע, אם אתם חווים את אותו דבר. אם אתם כאילו יושבים עכשיו בחוף, הכי כיף בעולם, אתם אומרים, בוא'נה, יכולתי לעשות עכשיו פגישות עסקיות. תקשיבו. שני דברים. אחד, אתה שם לעצמך, עוד ביום לפני, רשימת משימות לבוקר, ליום של מחרת. שים אותם עד 5. שאם אתה עושה את כולן, תזיין עולם. תותח, אין מה עוד. אין מה עוד. אם שמת לעצמך איזה נניח 3 משימות גדולות, עוד איזה 5 טלפונים שאתה חייב להחזיר, לצלם תוכן וזה, עשית עכשיו צ'קליסט אחי, מ-8 בבוקר איזה 15 משימות, 3 גדולות, כמה בינוניות, כמה קטנות תקתקת, אתה תותח על, ותמסגר לעצמך במוח שהרווחת. אתה לשבת עכשיו בים כמו ואם לא עשית את זה, מה יקרה? אז לך תזדיין, אל תצא לחוף. אלא אם, באמת, הנה תראה, יש פה עוד סיבה. נתתי מילה, הבת זוג שלי, לא סיימתי. אתה מבין? אז יש עניין שאתה אומר, אוקיי, גם עם זה יש איך להתמודד. כי אם שמתי 12 משימות ביומן, ו3 מתוכן היו כאלה של למות או, אתה יודע, למות או להתקיים, זה כאילו גורלי בעסק וזה, זה דבר ראשון שאני אעשה. אני אגיד לך משהו, ואתה דיברנו על זה. אתה יוצא היום עם מישהי, שאני לא אומר שלא במיינדסט שלך, אבל אתה בן אדם עצמאי, אתה בן אדם שהולך ועובד, אני לא יודע מה היא עושה עדיין, לגמרי תכף נדבר, אני כן יודע שעם ה-OnlyFans תכף ניכנס לזה. אני כן יכול להגיד את זה לבת זוג שלי, אני אגיד לך למה, כי היא בעסקים כל הזמן, היא גם אומרת את זה, לי לא סיימתי היום, אז לא, גם אני יכול לבוא ולהגיד לה, לא, אבל מה אתה עושה? אם בחורה לא מבינה אותך, זה גם הגברים כאן, אם הגבר מאוד שאפתן ומאוד הישגי, והוא יצא עם בחורה, אבל סליחה, שהיא לא מבינה כל כך, הוא יושב איתה ולא יכול לדבר איתה על עסקים, הוא יושב איתה ולא יכול לדבר איתה על התפתחות אישית. זה אני חושב שהוא לא צריך להיות עם הבחורה הזאת בכלל, אבל הוא בא ואומר לה, ממי, תקשיבי, אני יודע שקבענו היום, אבל אני צריך לסיים עוד כמה דברים בעסק, והיא לא מבינה את זה. אני אגיד לך, זה קרה ללקוח שיש לקוח בן 35, למה הוא התגרש, אתה יודע למה? למה? כי קודם כל, כשהוא הביא את הילדה, הוא נכנס לדיכאון אחרי לידה, שזה מבחינתי לא גברי בעולם, ופה הוא נדפק, אבל יותר מזה, יש לו מוסך. אוקיי? והוא היה צריך להישאר שעות על גבי שעות במוסך, כי היא לא עבדה, והיא הייתה בבית. וגם בגלל זה היא נפרדה ממנו, הוא היה צריך לפרנס ולהיות במוסך, והיא לא הבינה את זה. אתה מבין? אז פה הקונפליקט של, ממי, אני לא יכול להגיע היום, אני חייב לעבוד, כי אני צריך לפרנס אותנו, והבחורה לא מבינה את זה. אז מה אתה עושה במקרה הזה שאתה אומר לבחורה, אני צריך לסיים משימה? אני מאוד מאמין, אני מבין לאן אתה לוקח את זה. אני מאוד מאמין, קודם כל תמיד, וזה מאוד משחרר, לדעת שהאחריות הקיצונית תמיד עליכם. אם אתה... נכון. אז יפה, אז אם הבאת את עצמך למצב שבו הבת זוג שלך לא מבינה אותך, בעיה שלך לפני שהיא בעיה שלה. וכנראה או שלא הסברת את עצמך נכון, או שהיא לא הבת זוג המתאימה עבורך, כמו שאתה חתרת לזה. אתן לך דוגמה, אתה יודע, עזוב החוף, יותר פשוט. עבדתי מהבית איזה יום, השבוע. והיה לי פגישת זום, כזה סגירה של קמפיין. עושה עכשיו מהלך ריברנדינג לאיזה מותג, וכזה סגירה האחרונה. עכשיו, בדרך כלל, המשרדים, אני יושב וזה, המשרד מאוד מרשים מאחורה, היית אצלנו וזה. נכון. יום עבודה מהבית, אחי, עדיין, נראה פחות טוב, ואני פריק של האסתטיקה. עכשיו, יש קיר, אני גם מצייר, ויש קיר של כל האומנות שלי בבית. צבעת את הקיר. אחי, הקיר הוא בסלון. ואתה יודע מה קורה בבוקר? אם אני עובד ביום עבודה מהבית, אני בדרך כלל קם על הבוקר, נכנס למאורה שלי, חדר עבודה, סוגר הכל, מדליק מוזיקה וזה, אין עם מי לדבר, אני נשאב, ויובל, אתה יודע, מתחילה את הבוקר שלה, היא עושה קצת יוגה, והיא עושה תרפיה בשמש. מה מפריע לך? מה? רגע, ניגע לזה. ואז אני בא על הבוקר, ואני עושה לה, שומעת בובי, אני הולך לשבת בסלון לעשות שיחת מחירה. והיא כזה, טוב, וזה היא לא ידעה. ואז מה קרה? שיחה התארכה. איזה 1.5 שעה זום, אחי, כי גם כאילו כבר צללנו והבנתי שזה כיוון טוב, כבר פירקתי איתם אסטרטגיה וזה. לא רואה בעיניים. אבל אחי, 1.5 שעה, אני צורח בסלון, כי אני גם מתלהב, אתה מכיר, כשאתה מוכר, אתה נהיה כאילו איזה... דופמין מטורף. דופמין פסיכי, אחי. ואתה צורח בסלון, אחי, ב-10 בבוקר, והיא כולה יושבת עם החליטה שלה בספה ליד, והיא משתגעת, אין לה את הבוקר שלה. עכשיו, היא תצמנה, אתה יודע מה היא תצמנה? לא עליי, על זה שמישהו הזיז לה את הגבינה, היא רצתה בוקר רגוע. ואז ניגשתי, אתה יכול להגיד, היא לא הבינה את זה, תחתוך. לא, אמרתי לה, בובי, אני יכול להבין למה זה הפריע? חשוב לי שתדעי,
שבזכות זה שאני מצליח לסגור את העסקאות האלה, ובזכות זה שאני כל כך משקיע במה שאני עושה, יש לנו שכר דירה, ואנחנו יוצאים למסעדות, ויצאנו לחול עכשיו. והאי נוחות הזו, הקטנה הזו, שאני לפעמים צריך, היא בדיוק מה שמממן לנו את אורח החיים המטורף הזה. אז זה תקשורת, זה הרבה תקשורת. גם ובדיוק בגלל זה אני אומר, אחי, גם במיטה זה תקשורת. אם היא לא מבינה, אז אתה יכול להגיד, הן לא מבינות, כי מה קורה? הם יקשיבו עכשיו, הם יגידו, טוב, אם היא לא מבינה, אני צריך להיות מפוקס בעשייה שלי. אני חייב לשאול אותך שאלה. יוצא לך שאתה מסיים יום עבודה, ואתה גמור מת. אתה בא, היא רוצה סקס עניינים, לא עומד לך? קרה לך? לא שלא עומד לי, קורה לי שאני מראש לא מתחיל את הסיטואציה. קודם כל, היו לי חרדות ביצוע במשך... זהו, בוא נדבר על זה, כי זה קורה הרבה גברים. אז יפה, אני אתן את התקופה, אני מופרע קשב. מי לא? לא, אבל אצלי זה מוגזם, כי כמו שאני מופרע קשב, אחי, בשיעור, בכיתה... כן, אמרתי שאתה מאבד דברים, וזה... אחי, אני מופרע קשב גם במיטה. מה זה אומר? שכשאתה שוכב עם מישהי פעם ראשונה, או פעם שנייה ויש כזה, חרדת ביצוע. מלא לחץ להצליח, אז נניח, כדי להעמיד את הזין, אני באמת הייתי צריך מאוד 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 להתאמץ, להתרכז. וואו, זה קשה. ואז נניח אני צריך ללכת להביא קונדום, אחי, הזין מאבד אוריינטציה בחלל, הוא כבר לא שמה. ואז פתאום יש את העניין של להלביש את הקונדום, ועד שאני מלביש אותו, אז הוא נוחת שוב, ואי אפשר לשים פעמיים, פותח עוד פעם, הגיע למצב אחי. תופס שד של מישהי, תוך כדי שאני מוציא את הקונדום מהשידה, כדי להזכיר לעצמי שאני עדיין במיניות, בכיף, עוד עומד לי. עכשיו עם יובל, טפו. זה אתם כבר הרבה זמן. הרבה זמן, אז אתה כאילו מאוד מרגיש בטוח ונינוח, אז עומד לי, מה שכן קורה, זה שיורד לי החשק המיני. מה זה אומר? האנרגיה של אני מאמין שהאנרגיה המינית היא גם האנרגיה של היצירה. וגם אם לא הבאת ביד באותו יום, או לא שכבתם בבוקר, אם יצאת ליום שלם, שהשתמשת באנרגיה הגברית המינית הזאת שלך, בשביל לצאת ולכבוש, ולהביא עוד לקוחות, ולגייס עוד עובדים. אתה מאמין שזה פוגע? אתה מגיע הביתה, ווואלה אחי, בא לי מסאז', לא בא לי סקס. אני אגיד לך משהו שאני למדתי קצת עם הראש שלי, כי זה מאוד עניין אותי. זה קרה לי פעם אחת שהייתי עם איזה בחורה, הייתי בבוקרסט, והכרתי עם מישהי בחדר כושר, לא נח, אגב, בבוקרסט אתה עשית חדר כושר? כן, הייתי בחדר כושר, אז הייתי עם חברים, לקחנו איזה 3 סוויטות כאלה, והכרתי מישהי בחדר כושר, ושאלנו במעלית, היא צחקה, ישראלים בדיוק נכנסו, והיא צחקה שהיא ישראלים על השפה שלהם, היא דיברה איתי, אבל לא הבנתי מה היא מדברת איתי. אני ישראלי פה ושם, אני אז הייתי בן 25, הייתה בת 27, משהו עם קולגות שלה שם, לא משנה, קבענו לשבת במלון בערב. אני יושב עם חברים, ספר להם פה ושם, אמרו לי, יאללה, מטומטם, היינו בארוחת ערב, בדיוק היום הולדת לחבר, נסענו ליום הולדת שלו, אמרו לי, תהיה איתה. אני יושב איתה בספה והכל טוב, הולכים איתה לחדר. נכנס איתה למיטה, וזה, אני רואה בחורה כוסית, שמה, פצצה. נכנס איתה למיטה, זה לא קורה לי, אתה יודע, זה, המזל שלי, שבראש שלי, באתי ואמרתי, אוקיי, אמרתי, הכל טוב, בואי ננוח טיפה, אחרי זה חזרנו, היה מטורף, כל הלילה, אתה מבין? עכשיו, מה אני אומר לגברים? קודם כל לא להילחץ, כי אם אתם נלחצים, הבחורה נלחצת, היא אומרת מה, הוא חסר ביטחון? אמרתי, בסדר, הכל טוב, הכל בסדר, עוד מעט יהיו עניינים, הכל טוב. ואני למדתי, אני חושב שזה אפשרי, לתכנת את המוח, אני חוזר הביתה מיום עבודה קשה, יש לי שתי מוחות, כמו שאנשים אומרים, יש קיבה למלוח וקיבה למתוק, יש לי, אני מכונה, עכשיו, יש בנות שיגידו שזה רע, כי הבן אדם בעצם הוא כמו מכונה, הוא מזיין. אני אומר דבר כזה, אני מאוד קשה לעשות אהבה, אני כנראה פה, אני אומר את זה פעם ראשונה, אני אוהב לזיין, אני אוהב לבוא ולתת עבודה, אני לא יכול, כאילו, אהבה מבחינתי, זה כיף, זה טוב, ובחורות צריכות את זה, בחורות אוהבות רגש, אבל אני רוצה שנדבר על זה רגע, כי אני חושב שרוב האנשים אוהבות שמזיינים אותם, לא שעושים איתם אהבה, הם אוהבות, אבל אני חושב שבחורה אוהבת שמזיינים אותה. מה אתה אומר על זה? אני חושב שאתה טועה. אני חושב שבחורות שאוהבות, בוא רגע נפשט את זה, נגיד זהו, שיבינו. אתה אומר, זיין אותה, אתה מתכוון, אני הגבר, אני האגרסיבי בסקס, אני לוקח את השליטה, אני דופק אותה עד שיוצא לה המוח מהגולגולת. לא, היא נהנית, גומרת, עניינים, אבל לא, אתה יודע. וכשאתה אומר לעשות אהבה, אתה מדמיין, אני במיסיונרית, אני מנשק לה טיפה את ה... לא, יכול להפוך, כן, אבל יותר ריקוד יותר, אני קורא לזה, יותר... יפה. ואז אני אומר לך, ככה. נשים, הרבה פעמים קשה להן להתמסר בסיטואציה. אוקיי? קשה להן. ואז כשאתה בא ואומר, אני מפרק לך את הצורה, דוגי, זה, סתירות, כפות וזה, מאוד נוח לה. למה?
כי היא מכירה את זה. היא מכירה את זה מהסקס, היא יודעת איך להיות עכשיו כוכבת פורנו, היא יודעת איך לספק אותך, היא יודעת איך לשחק את המשחק. זה גם תלוי בבחורה הרבה פעמים. כן. והיא באמת אוהבת את הפנטזיה, וזה, פה אני כן מסכים איתך, נשים אוהבות שלוקחים מהן את השליטה ורגע הדומיננטיות. זה מה שאני מדבר, לקחת את השליטה. אני אומר לך שהג'קפוט העצום, וזה, אתה יודע, הייתי במערכות יחסים, עשיתי גם סוצים, ואני אומר לך, הגמירות, לפחות איך שאני רואה, של נשים, תוך כדי שאני שוכב איתן, ומה שבמרכאות יותר קרוב לעשות אהבה, אל מול, אני מזיין אותה, הן עוצמתיות. כן, מתמסרות יותר, אתה אומר. כן, מתמסרות, והן מרגישות הכי בטוחות בעולם, ויש מישהו שרואה אותה, ויש מישהו שמפנק אותה, ויש מישהו שדואג. עכשיו, שלא תטעה, לעשות אהבה... זה לאו דווקא להיות עדין, ממש לא, לא. זה לשלוט. תרכבי עליי, אני שייך, אני לא מתאמץ, וזה, או זה טוב לך בובי, זה נעים לך בובי. לא זה. אוי ואבוי. לא זה. אבל אני אומר... לקחת שליטה. אני אומר, אם אתה בא, ולפני הכל, אתה מעביר לה קצת, תפתחו וידאו, סבבה? אל תתקמצנו לי על הוידאו. תעצרו בצד, תפתחו וידאו. משחק מקדים, אם אתה בא, אני רגע... מחרפן את הבחורה. אתה בא, היא שוכבת כזה, אתה אומר לה, רגע, שנייה, אני רוצה לעשות לך מסאז'. עכשיו, אתה לא עושה מסאז' כאילו אתה כירופרקט, אחי. אתה לא עושה לה... הרבה פעמים גברים אומרים, אני עושה מסאז', אתה יודע, מתחילים כזה ללוש אותה. לא! אתה מהתחלה מקרקע אותה, שם את הידיים על השכמות שלה, כזה, מקרקע אותה, נותן לה להרגיש שהיא בטוחה. ואז לאט לאט, אחי, נותן לה להרפות. ואז לאט לאט אתה מתחיל להעביר את המיקרופון, וואי, סליחה. זה גם בית הפקות של אנשים שומרי מסורת, סליחה שאני מדגים ככה. אתה מתחיל להעביר את היד כזה, ללטף, לעשות לקיצי, סביב, מתחיל מהעורף, מעצב הווגוס כזה, יורד למטה, מתחיל לחרפן אותה לאט לאט ביריחיים, חרפן. היית כבר עומד חייל הבוא. היא מתה לדחוף אותך פנימה, אחי. נכון. ואתה, לך תשכנע אותי, שזה עכשיו תהיה לה גמירה פחות אינטנסיבית, מזה שאתה פשוט תורידי את החוטיני. לא, זה לא. תשמע, אני התכוונתי, אוקיי, אז היה קצת, אתה יודע, אני אומר לזיין וזה, אני אומר שגבר צריך לקחת שליטה. שגבר לא יודע מה לעשות במיטה, זה מוריד לבחורה. זה מה שמגבר צריך לקחת שליטה, הוא צריך להזיז את הבחורה, כמובן, לא לעשות לה קיק כמו איזה זה. הוא צריך, זה כמו ריקוד, אבל שליטה. אתה יודע מה הטיפ לדעתי שגברים הכי הרבה, אגיד את זה אחרת. הטיפ שלדעתי גברים הכי מפספסים במיטה, זה שהם מחפשים רק להוכיח מה יש, מה יש להם, כמה הם הכי מהירים, כמה הם הכי חזקים, כמה הם הכי זיינים. אבל מה עם הבחורה? והם לא מבינים שהגמירה הכי אינטנסיבית של האישה מגיעה מהחוסר, אני עוד לא מכניס את הזין. אין, מתחרפנות מזה. אתה מוציא ואתה יורד פתאום. אני מוציא ואני יורד לך, והיא מתפתנת, ואתה רואה את הגב התחתון כזה, כמו חתולה כזה, עולה, ואתה זה משחק, כן, זה משחק. ואין נמשכות לאין, לא ליש, והיש... שהן באות לגמור, ואז אתה יוצא, ואז אתה מחרפן את הבחור, כן. ואתה אומר, בוא, היא כאילו עכשיו, את היש היא מכירה. ובוא נודה באמת, אחי, אם אתה ביש, אם אתה בא לזיין הכי מהר, הכי חזק, יש גם גבול, אם הבחורה שווה, יש גבול לכמה אתה יכול לזיין הכי מהר, הכי חזק. לא, כמובן שלא. אתה יודע, 2 דקות, אתה תשפוך לאגר, היא עדיין, אתה יודע, היא עדיין רוצה... מסתכלת מאחורה, איפה העניין, ואתה אומר, ממי, עוד רבע שעה נדבר. הנקודה שלי פה, שאני רוצה, הכי חשוב לי להגיד, זה תסתכלו גם מי מולכם, אני מאוד נהנה מזה שהיא נהנית. נכון. אני לא נהנה אם בחורה לא נהנית, אני לא הייתי נהנה, אם הבחורה לא נהנית, אני לא נהנה. אני כאילו לא מסוגל לגמור אם הבחורה לא נהנית וגמרה, ולא לשאול, כמובן לא לשאול, את נהנית, איך את, מה את אוהבת, מה פה, מה אפשר לראות טוב מאוד. אפשר לראות טוב מאוד, אפשר לדעת, ולראות שהיא נהנית. כשהיא נהנית, אני בסוף נהנה. גם יותר מזה, אתה יודע, יש לך... כשהייתי נער, אז היה לי את החוק הזה. איזה חוק? אני חייב לראות בוודאות שהיא גמרה, לפני שאני נותן לעצמי לגמור. עכשיו, זה לא חייב להיות בחדירה. תרד לשם. אתה יודע שגברים לא יודעים איך, הם שומעים בחורה צועקת, הם חושבים, באמת, זה לא מצחיק, באים אל לקוחות, אומרים לי צעקה, אני אומר לו, אחי, מה קשור לי צעקה? אתה מרגיש שהיא גומרת, אחי, אתה מרגיש שהיא גומרת, אתה יודע, יש כאלה לא משנה, זו משפריצות, אתה מרגיש שהיא גומרת, אתה מרגיש שהבחורה הגיעה לפה כאן, אחי, אתה מרגיש. בצורה שהיא תופסת אותך. בטח, אחי, זה פשוט, אתה יודע מה, זה חוזר לעניין, מי שלא זה, הוא פשוט כל כך בראש של עצמו, תוך כדי שהוא עושה את הסקס. שהוא לא שם לב בכלל מי נמצא לידו. זה גם תקשורת, סקס זה הרבה תקשורת. עכשיו, אני אגיד לך משהו ששמעתי מישהי שאני לא הסכמתי איתה, זה היה בטיקטוק לדעתי, באינסטגרם, מישהי אמרה שכשגבר שוכב עם בחורה ועושה את הסקס, זה מפריע לו בעסקים. אני חושב להפך. אני כאילו לא יודע, אני חושב הפוך. אני אומר, מה? זה נותן לך... היא אומרת שהוא כאילו, כמו שאתה מבזבז את האנרגיה הזכרית שלו, כמו שאומרים לפעמים משחק כדורגל, לא לשכב נגיד, שאתה משחק, אני חושב שלהפך, זה מביא לך את החייתיות, זה נותן לך את... אני יכול לזה נשכב, ואיך להתאמן אחרי זה, זה עושה לי עוד יותר, אני לא יודע, אני יודע מתי אני מרוקן, אתה יודע מתי זה מפריע לי להתרכז? כשאני מביא ביד לבד. זהו, זה אחרת. שזה, יש איזה קטע שלפעמים אני, נניח אני לחוץ,
ולא יודע, יובל ואני גרים ביחד, אז זה טיפה יותר קל, אבל נניח... קורא לך שהלחות נכנס לשירותים, עושה לבד ביד ויוצא החוצה? בגרות בתנ"ך, אחי, 2017. אז רגע, מה אתה אומר על פורנו? לא, קודם כל, אני מאוד נגד, אבל רגע, נגיע לזה. וואו. גם יש לנו לפעמים זה. אחי, יש לנו מלא נושאים. זהו. צריך להזמין עוד פעם. נכון. הנקודה שלי היא שכשאני עושה ביד, זה כאילו, זה פלסטר, כי אתה אומר, אני מאוד לחוץ, אני חייב להירגע, אתה נרגע. נכון. ואז אתה מרוקן. כאילו, אתה רגוע ל10 דקות, אז פתאום יש לך איזה עצב קיומי כזה, של מה אני... תלוי מתי אתה עושה את זה, אם אתה עושה את זה בבוקר, או אתה עושה את זה בלילה, או אתה עושה את זה, אם אתה תלוי בזה, זה מאוד תלוי. אני דווקא בפורנו, אני יכול להגיד לך, שאם גבר עושה את זה בשביל הסבבה שלו, בשביל הכיף, בשביל הצחוק, אני קורא לזה צחוקים, אחי, בוא, זה צחוקים, בוא, את האמת, אתה רואה דברים מצחיקים. האמת הפשוטה היא, תקשיב, רוב הגברים ששומעים אותך כרגע, הם בני 22 שעוד גרים בבית של ההורים שלהם, וכל החדר שלהם מריח כמו זרע. כל החדר שלהם מריח כמו זרע כרגע, והם בטוחים שאף אחד לא יודע את זה, אבל ההורים שלהם יודעים. אמא שלהם נכנסת והיא כזה, מה קרה יואבי, למה החדר שלך מריח כמו זרע? ואולי היא לא אומרת את זה, אבל זו הסיטואציה. ואז הם יוצאים לעולם והם אומרים, אני בהתפתחות אישית, אני מרים משקולות, יש לי עסק דרופ שיפינג, למה נשים לא עליי? כי החדר שלך מריח כמו פאקינג זרע, יואבי. ואם גברים לא יבינו שכדי להשתלט על העולם, הם צריכים לצוד או לחפש מערכות יחסים משמעותיות, והם צריכים להשתמש באנרגיה המינית, לא על איזה סטלה עם ציצים מוגדלים בפורנאב, אלא להשתמש בה ליצירה ולעסקים. ברגע שהחיווט הזה ישתנה במוח, פתאום יואבי יוכל להרשות לעצמו כלכלית לצאת מהבית של ההורים שלו. אז אני אסכם את זה ככה, אם אתם יוצאים בחורה שווה, ואתם כבר הגעתם למצב שאתם באמת בבגרות מלאה, אתם יכולים מדי פעם לראות פורנו, אבל עד אז פחות. בשביל הכיף, אני עדיין פעם רואה פורנו. תצחוקים אני אומר. אני משתדל פחות, פשוט כי... זה מפריע ליובל להגיד שאתה עושה את זה? לא מפריע לה. היא כן אוהבת, יש איזה משהו בזה שאתה... סליחה, אני גרפי, אבל כבר הגענו לנקודה הזאת. אם אתם שומעים עד עכשיו, אתם סוטים, ומה אני אעשה? הגענו. יש קטע בזה שאתה שומר את הזרע על הבת זוג שלך, אחי. איזה כיף זה. איזה כיף שאתה מפנק אותה. אתה אומר, שמרתי לך במיוחד ספיישל דליברי. אני רוצה לראות מישהי, אתה יודע, אני רוצה לראות מישהי שלא מתאכזבת מזה שיואבי הזה הביא ביד על איזה סטלה 3 פעמים היום, הוא מגיע אליה, נכנס, יוצא, מביאה לו ביד, טיפה, לא, תראה את הגבריות שלך, אחי. עכשיו בוא נחזור, רגע, בוא ננסה לשאול אותך, אתה יוצא מישהי שיש לו OnlyFans, אני רוצה לדבר על זה, אני רוצה לשאול, איך זה להיות בזוגיות עם מישהי שיש לה OnlyFans, ואתה היום באמת גם חידשת לי משהו, שיש רמות ל-OnlyFans, שכאילו, אז אני אומר, למה אם יש לה OnlyFans, למה לא עד הסוף, כמו שאמרת? אז רגע, בוא נפתח את זה. אני בזוגיות עם יובל, כפרה עליה, האישה של חיי, הבן אדם הכי מרשים שפגשתי, מעבר להיותה כוכבת OnlyFans, היא גם סטודנטית לרפואה טבעית, והיא סטודנט ליהדות, והיא אישה מדהימה, ואיזה כיף שיש לי אותה, בחיי. כשאני הכרתי אותה, כבר היה לה חשבון OnlyFans מתפקד, אוקיי? פרנסה מרכזית אצלה בחיים כרגע, ככה הכרתי אותה. בדיוק כמו שהיא הכירה אותי, אחי, בין היתר, בעל עסק, ורקדן סלסה, וספורטאי לשעבר, כל אחד והתיק שלו. עכשיו, אם אתה שואל אותי, באמת של החיים, אחי, כי אנחנו לא באנו חרטט, היית שואל אותי, הייתי רוצה, מחר בבוקר הייתה לי את הבחירה להחזיר את הגלגל לאחור ליובל, יש OnlyFans או אין לו OnlyFans? וואלה, אני לא חושב שיש בן אדם אחד, בריא בנפשו, גבר, שיגיד, לא אכפת לי. אני עף על זה, אני עף על זה. אבל מה שכן, שאני עף על הבת זוג שלי, ואני עף על החלומות שלה. ועם החלומות שלה, וצורת הביטוי, תראה, גם לפני זה, עוד לפני שהיא קיבלה על זה תשלום, יובל הייתה מעלה תמונות כאלה, כי זה הכיף שלה. יובל אוהבת להתפשט בנחל אחי ולהעלות תמונות. אבל רגע, אני רוצה רגע להציב כאן משהו שאני לא רוצה להגיד פחות מסכים איתו, אבל אני מסתכל על זה אחרת. כשבחורה מעלה תמונה שלה לאינסטגרם, כבר הסכמנו על זה, גם אם תעלה עם בגדים, יש מצב שמישהו ייכנס ויעשה על הבעיה, כי זה בחורה סביר להניח. גם עם בגדים, אבל כשמעלה עם בגדים לאינסטגרם, זה לא שהיא באה אומרת, בואו, אני נותן לכם את הפלטפורמה לעשות עליי ביד. זה כמו שגבר יעלה בחולצה, ועכשיו גבר ייכנס גיי ויראה אותי, זה קורה, גם אני בטוח שקורה לך, ומישהו ייכנס ויעשה עליי ביד, כי כל פעם שאני מעלה תמונה בחולצה, 1000 גברים, איזה חתיר, גם בחורות וגם גברים. אז אני אומר לעצמי, אני לא נותן פה את הלגיטימציה, כי כשאני מעלה תמונה, אז אני מעלה תמונה, בסדר, אז בחורה מעלה בגד ים, אוקיי, אז מעלה קצת עירום, בסדר, אבל זה בשבילה. אבל כשאתה נותן את הלגיטימציה, בוא תשלם לפלטפורמה, הרי מה זה OnlyFans, אתה יודע מה זה OnlyFans, למה זה נועד בכלל? זה נועד, כמו שיש שם קורסים דיגיטליים ודברים כאלה, נכון. שאני אתן ערך שהוא מעבר לזה. תוכן פרימיום. אז יופי, אז זה התוכן פרימיום שאני בא ואומר, אוקיי, אתה רוצה לראות אותי ערומה, בוא תשלם. אז אני רוצה להבין, זה הדיסוננס אצלי בראש, שזה אני קשה לי מאוד להבין, או כאילו
אז זה לא מה שאתה אמרת, כי אתה אמרת גם כך עם מעלה תמונות, אבל פה זה לא תמונות, זה מעבר לתמונות. נכון, זהו. בוא נגיד גם את המעבר. דיברת על זה, יש כמה רמות, נעשה סדר בקהל. חייב להגיד את זה, אבל תגיד את זה פתוח. ליובל יש תוכן שהיא לא תופסת אותו כתוכן מיני. אני, כן, מודה, תופס אותו כתוכן מיני, אבל אם אתה מסתכל בגרף, יש בנות, וגם רוב כוכבות האוניפנס שאתה מכיר, רואים את הפוט שלהן בחשבון, ורואים אותן לפעמים מביאות ביד, וכנראה זה בתוכן אקסקלוסיבי, כאילו אנשים בצ'אט הפרטי יכולים לשלם ולקבל תוכן וזה. ליובל, אין תכנים כאלה, התכנים שלה זה לרוב, הנה אני ערומה בנחל, הנה אני בריקוד סקסי בבית, זה הכיף שלה. זה הביטוי של המיניות הפראית והחופשית שלה, אוקיי? אני נכנסתי לחיים שלה כבן אדם שלא בא לקחת בעלות על המיניות שלה, כי זאת המיניות שלה. אני נהנה מהמיניות של הרצח, ואני חושב שאם הייתי מוריד את החלק הזה בה, זה קצת היה כמו לבקש, כמו להגיד, אני אוהבת את עדן, אבל אני שונאת כשהוא חוזר הביתה ב-10 בלילה כי הוא עבד כל היום. לא אחי, זה מי שעדן. ואיפה זה מתבטא ביום שלך? אתה נתקל בטח, גם עזוב הייט, אבל אתה נתקל בטח, כי אנחנו במדינת ישראל, אתה נתקל בטח בתגובות, אם זה באינסטגרם או אפילו משפחה, איך אתה בעצם? תראה, אני מקבל, הרבה פעמים אני פותח כזה שאלות תשובות, זה נושא שממש מטריף עוקבים. אתה אמרת לי. כי, אתה יודע, מישהו, ממש ניהלתי איזה דיון עם אחד העוקבים עכשיו, כתב לי, תשמע אחי, אני כל כך תופס ממך. בהכל, אני כאילו צורך את התכנים, ואני בגילך, ואני לא קרוב אפילו להגיע למקומות שאתה מגיע, אבל איך אתה נותן לבת זוג שלך? איך אתה כאילו, הוא עושה, והוא אמר לי, ובוא נפתח את זה, הוא אמר לי, מרגיש לי טיפה סימפ, שאתה חולק את הבחורה שלך עם עוד גברים. ואני אומר... מה זה חולק את הבחורה הזה? אז בוא נגיד... זה אני לא מסכים להגיד חולק את הבחורה. אני חושב בדיוק המיינדסט הזה, הוא זה שמונע מהגברים האלה, מהיואבים האלה, להגיע למערכת יחסים עם בחורה אמיתית. כי הם רוצים לזה לך את הבחורה הסקסית המטורפת הזה. אחי, אישה אמיתית היא פרא במיניות שלה. מסכים איתך לגמרי על זה. היא פרא ביצירה שלה. אי אפשר במרכאות לביית אותה. אתה רוצה שהיא תפנק אותך בבית, ואתה רוצה את היציבות איתה, ואתה רוצה שהיא תעשה לך מסאז' ואתה רוצה שהיא תכין לך אוכל, אבל לא ממקום שאתה אמרת לה. אתה רוצה שהיא תסתכל והיא תגיד, בונה, הגבר שלי, הוא נתן בראש היום בשביל עצמו ובשבילי. הוא דואג לי, הוא רואה אותי, הוא רוצה שאני אבטא את מי שאני באמת, ובגלל כל הסיבות האלה, אני הולכת עכשיו לבשל לו ארוחת ערב. וכשאתה אומר, תשמע אחי, אני מעריך אותך, אותו בחור, אני מעריך אותך על הדברים וזה, אבל... אל תצא סימפ, אם תגיד לה, תעמיד אותה במקומה, הקליט לי, תעמיד אותה במקומה. איזה מקומה, אחי? איפה המקום שלה? במטבח? אין בעיה. תמצא לעצמך. תביא מנקה. תמצא לעצמך איזה יסמנית, איזה שובל כזאת קטנה, פקידה. יואב ושובל. כן? פקידה כזאת חמודה קטנה, איזה נטל של ביטוח לאומי. ותן לה, אתה יודע, ולא יהיה לך, אתה יודע מה? ולא יהיה לך עזר כנגדו. ולא תהיה מישהי שתתמוך בך, ולא תהיה מישהי שמבינה, אתה תסביר לה דברים על העסק שלך, היא לא תבין בכלל מה אתה מדבר. למה? זה הבעיה במדינה שלנו עם גברים, אני חושב, שאני שואל גבר, אחי, מה זה בשבילך בחורה טובה? אחי, יש לה תואר. היא מבשלת, היא מנקה לי את הבית. אח שלי, תביא מנקה. אחי, יש לי מנקה. אני רוצה שמביא מישהו שתבשל לי גם אוכל. אני לא רוצה שהיא תיכנס למה. אני לא רוצה. אחי, אתמול התקשרה אליי, אחי, הבאתי לה מגדול, אני לא רוצה שהיא תיכנס, אני רוצה שהיא תגשים את עצמה, אני רוצה שהיא תעשה, כאילו, אני לא רואה את זה, זה גם מוריד לי, לא יודע, מוריד לי שבחורה, סליחה, אבל תהיה כל היום במטבח, כל היום תבשל, תנקה את הבית, תעשה, תדבר עם חברות שטויות בטלפון, אני לא רוצה בחורה כזאת. וזה הבעיה שגברים רוצים, כאילו, ילדה טובה, בחורה טובה, אבל מה קורה אחרי זה? הם נכנסים בחורה כזאת למיטה. אחי, גם במיטה היא בחורה טובה. היא לא יוזמת. כאילו, מה זה בחורה טובה? מבחינתי זה בחורה טובה, זה בחורה שמגשימה את עצמה. בדיוק. וזה, הסטיגמות האלה שנהיו כאן בעולם הזה, כמו שאתה אומר, רואים אותך, אומרים לך, ארז הוא חזק, הוא הכל, אבל לא, אבל הוא לא, כאילו, להפך, אני חושב שאתה, עזוב, בוא נשים את אונלי פנס בצד, אבל אני חושב להפך, אתה כן מכבד את הבחורה שלך, כי אתה גורם לה להגשים את עצמה, אתה נותן לה להגשים את עצמה. אז אני רואה את זה הפוך על הפוך, אתה מבין? כן. וגברים פה מסתכלים ואומרים, לא, אני רואה אותו בתור מישהו שהוא כן מצליח, אבל כאילו, מה זה הדבר הזה? אז אתה מחכה, ואז זה בדיוק האנשים האלה שלא הצליחו. מחזיר אותך לתחילת הפרק, אני אתן לך בחורה 10 מ-10, אחי. יזמית,
כוסית רצח. הם לא יתמודדו איתה. אחי, הם יצאו איתה לשני דייטים, המוח שלהם יתפלפ, הם ישלחו לה 20 הודעות בוואטסאפ, איפה את, עם מי את, מה קורה, מותק, למה לא ענית לי, למה לא ענית לי, זה, אחר כך היא תגיע הביתה, היא תנסה להסביר להם, מתה לי הסוללה, מתחילו פסיב אגרסיב, אני הולך לישון. באיזה עולם? אחי, באיזה עולם? וזה בדיוק מחזיר אותנו לשיחה, למה 10% מהגברים כנראה שוכבים עם 90% מהאנשים בישראל. אז אני רוצה שאנחנו נסגור כאן את הפרק באמת עם למה אתה חושב שבאמת לבחורים כאן, אני אומר כאן בארץ, כי אני אגיד לך תכלס, אני מאוד נגד פיקאפ. אמיתי איתך, אני נגד פיקאפ. אבל אני חושב שזה רק בארץ. למה? כי אני רואה בחו"ל גברים שעושים פיקאפ, מביאים בחורות איל, כי הבחורות שם גם בנויות לזה. בוא, הבחורות בנויות לדברים האלה, גם בחורים שעושים פיקאפ בחו"ל, אחי. בוא, אחי, הם עושים את זה הרבה יותר טוב מה שעושים כאן בארץ. פה מישהו ניגע, סליחה, אבל חנון של החיים, מי שעושה זה פה, זה לא חבר'ה שיש להם בחורה שהיא נראית וואו, זה לא בחורה שהיא ברמה גבוהה, הם משיגים, אחי, בדרך כלל בשבורות או שהם בתולים, והם באים כזה, מה יש, אבל ברגע שגבר בא אליהם, הם לא מלמדים אותו. אז באמת, מה אתה חושב שפה, איפה גברים באמת נתקעים? כאילו יש פה איזה משהו, הבסיס נראה לי דפוק כאן. כן, אני חושב, תראה, אני חושב שזה הרבה יותר פשוט ממה שעושים את זה. ברגע שאתה יוצא לכיכר דיזנגוף ואומר, אני אתחיל עם בחורה היום, אתה לא יודע אפילו, אבל תדר הנואשות הזה, שאתה משדר, היא רואה את זה עליך, היא מריחה את זה, עוד לפני שפנית, אחי, רק ניגשת, ההליכה שלך הייתה כל כך כפופה וכל כך מתנצלת על עצם קיומך, שהיא כבר, היא רק חיפשה, אחי, איפה לקבור את עצמה, או לאיזה חברה, או איזה טלפון להעמיד פנים שהיא בדיוק מצלצלת. זה לא השיטה. שיטה, לצערכם, כמו תמיד, היא לחיות בחוסר ודאות. ומה זה חוסר הוודאות? להאמין שאם אני עכשיו אקום בבוקר, ואני אצא להגשים את החלומות שלי, ואני אבנה קשרים חברתיים משמעותיים, עם גברים, עם נשים, ואני ארים את הטלפון לבן אדם שאני רוצה לתפוס איתו פגישת קפה, ואני אקבע את האימון עם החבר הזה שלא ראיתי הרבה זמן, ואני אתן בראש. תעסק בעצמך. אני אתעסק בעצמי. ואז אני אצא לבר, ואני אשב שם עם שתי חברות, ועם עוד איזה חבר. זה יבוא אליך. ויהיה לי את השפע הכלכלי גם להזמין לשולחן, ויהיה כיף, ואני ארקוד. ואז אני אגש למישהי, שראתה אותי כל הערב, אחי, עם ההוכחה החברתית הכי מדהימה שיכולה להיות. אגיש לה יד, ואני אומר, את רוצה לרקוד? יכול להזמין אותך לשתות משהו? באותו רגע, תראו איך החיים שלכם משתנים. כי אתה לא מנסה להוכיח כלום. בדיוק. גם בעסקים, כשאתה מנסה להוכיח אני לא, אתה יודע מה אתה שווה. עכשיו, איך אני קורא לזה? אני קורא לזה משולש הגבריות, אוקיי? יש את הכסף, יש את הבריאות, זה כסף, בריאות, ויש לך באמצע, אני התבלבלתי, יש לך משולש, יש לך את המשולש הגבריות. אוקיי. מה בן אדם רוצה? רוצה כסף, כוח בריאות ואהבה. אוקיי. כסף ואהבה. עכשיו, מה קורה לרוב האנשים? הם משיגים הרבה פעמים כסף, הם משיגים הרבה פעמים אהבה, אבל הבריאות... זאת אומרת, תמיד חסר אחד. תמיד חסר אחד. עכשיו, גם כשיש לך את שלושתם, יש לך כסף, יש לך אהבה, יש לך בריאות. החיים הם דינמיים. מה חסר פה באמצע, אני תמיד אומר? אותך. דברים יקרו בחיים. יש מצב שהבחורה מחר לא תרצה לצאת איתך יותר, יש מצב שיהיה לך פחות כסף, במיוחד אם אתה בעל עסק, יש מצב שמחר המצב שלך יהיה פחות טוב. יש מצב שגם הבריאות שלך תידרדר עם השנים, אבל אם אתה לא תדע להתמודד עם הדברים האלה, אתה תדפק. אז ברגע שכל הדברים האלה אין שלם בסופו של דבר, אתה רוצה להצליח בכל דבר בחיים, אתה רוצה שהזוגיות שלך תהיה טובה, אתה רוצה שיהיה לך הרבה כסף, אתה רוצה שאתה תהיה הכי בריא בעולם, אבל אם אני עם עצמי בסוף לא אוהב אותי, ואני לא מפתח את עצמי, מה זה התפתחות אישית הרי? מה זה התפתחות אישית? זה כמו כאבי גדילה, אני קורא לזה. כן. התפתחות אישית לא נגמרת בחיים. כל לקוח שבא אליי, אני אומר לו, אחי, הוא אומר לי, התהליך, וזה אני אומר לו, אחי, אתה יודע, לקוחות אצלי נשארים אצלי גם יותר משנה הרבה פעמים, כי הם רואים מה זה התפתחות אישית. מדהים. אתה יודע, הם משיגים בזוגיות, ואז אמרו לי, אני רוצה עכשיו כסף, ואני רוצה אז זה הכל ביחד. וכשאני משיג דברים בחיים שלי, ואני מתפתח עם הכסף, גם אני צריך לדעת לגדול עם הכסף, עם ההצלחה, לגדול לרמה. גם כשאני מתפתח, אני צריך לדעת לשמור על זה, עם הגוף שלי, אני צריך לדעת לשמור עם זה, אני צריך פתאום עם התזונה, פתאום עם דברים, גם עם בת זוג. אתה נמצא עם בת זוג שהיא עולה גם, איתך ביחד, אתה לא יכול לצאת עם מישהי שאתה תעלה והיא תישאר למטה. אז כל הזמן התפתחות אישית. וגבר שלא מבין את זה, הוא יישאר תמיד מאחורה. תמיד. גם עכשיו, קרתה קורונה, אתה צריך לדעת להתפתח. גם קרתה מלחמה, אתה צריך... אחי, כל שנה עכשיו הולך לקרות משהו. אני לא יודע מה אנשים פה יודעים, אני לא יודע... זה אילומינטי, שטויות כאלה. אני מאמין שכל שנה, שנה וחצי, ייתנו לנו פה מכה ברגליים, אחי. ואתה לא יכול לתת לזה לערער אותך. לא יכול. אתה צריך להיות דינמי, אתה צריך להיות פתוח לשינויים. זה החיים. ואתה יזיזו לך את הגבינה. אבל כל עוד אתה בזון שלך, ויש לך את מטרות העל, ויש לך גם את הדברים שאתה רוצה להשיג, אחי, עוד חודשיים, עוד 3 שאתה עובד לקראתם. כל עוד אתה בדבר הזה, האמביציה והשאפתנות הזאת, זה יותר סקסי מכל דבר אחר. נכון. ואז מה שנשאר, אם אתם רוצים טיפ הרבה יותר פרקטי בעיניי,
תתמידו, חצי שנה. בחצי שנה הזאת אתם אומרים, אם מישהי כאילו שמה על העין וזה ברכה, אבל זה לא מה שאני מחפש. חצי שנה, אני בונה את עצמי עסקית לאיפה שאני רוצה להיות, אני בונה את עצמי תזונתית לאיפה שאני רוצה להיות, ואני בונה את עצמי חברתית לאיפה שאני רוצה להיות, תזונתית וגופנית נניח זה אותו דבר. תסיימו את החצי שנה הזאת, תלמדו מה שתלמדו, ואז תבואו ל3, 4, 5 ידידות שלכם, תגידו להן, היי, כבר מכירה אותי, את יודעת, מי אני, מה אני, כזה, מה אני מחפש, אני רוצה להיכנס לזוגיות, אם אתם באמת מרגישים שאתם בשלים לזה, ורוצים את זה, מחפש להיכנס לזוגיות, את יכולה לנסות לחשוב מי הבחורה שאת מכירה מהמעגלים שלך שהכי מתאימה לי, תנו לה לעשות את החיבור, שהיא תחתום עליכם, אבל תנו לה סיבה אמיתית ללמה היא חותמת, ואז תצאו לדייטים עם בחורות שכבר ישררו אותם, וכנראה שאתם קיבלתם את הוולידציה, ולדעתי זה טיפ הרבה יותר פרקטי, אתה יודע, היום גברים יוצאים למועדון, אחי, וזה פיקציה. גברים בני 20, אין להם מה לחפש במועדון. הם יוצאים כי הם חושבים שאולי תצא איתם בחורה משם. וואו, הם גם הולכים, לא, אתה יודע מה, אני ראיתי לפני כמה זמן, הייתי עם חברים, יש לי חברים שהם בגילי ה-38, 40, אנשי עסקים, עורכי דין, עסקים של, אתה יודע, כל מיני חברות נקראת, אנשים באמת, בביטוח, ראיית חשבון, ואני יוצא איתם, אתה יודע, וזה חבר'ה שהם כבר עברו דבר אחד או שניים בחיים שלהם, חלק מהם גרושים, ילדים. אחי, הם לא צריכים, אתה יודע, אנחנו הולכים ברחוב, אחי, אנחנו מושכים, אתה מושך אליך בחורות. אני רואה קבוצה של גברים, בגילי ה-20, של 7 גברים, באים לשתי בחורות, לא, עכשיו, הם קלטו אותי עם החברים שלי, והם אומרים, עדן, בוא תעזור לי, אמרתי, קודם כל, סתמו את הפה שלכם, מי מדבר איתי? אתה, מי מדבר איתי פה? ככה אתם מתחילים עם בחורות? אתם באים 7 גברים, אתם חושבים שזה יצליח להם, ואז מה הם אומרים? חוזרים הביתה, שיט, לא הלך לי. אבל מה? שמתי 2,000 שקל על גרגוסים לשולחן. כן, זה היה לי... לא הלך לי, אבל שמתי 2,000 שקל על גרגוסים. אחי, היה לי, לא פוסטריל שהעליתי, של אחי, איזה גבר אתה בא למועדון, שם 2,000 שקל, איזה בחורות אתה מושך אליך, גם שאתה שם, מה אתה רוצה למשוך בחורות שאתה מביא? איך הם ינצלו אותך? הם יבואו, ישתו וילכו, איזה בחורות אתה תביא שם? גם מועדונים, לא בקטע, אתה מאמין שאפשר להכיר במועדון היום? אני מאמין שצא להתנדב, אחי. צא להתנדב. באמא, צא להתנדב. אני לא בכך אומר, הבחורות שם. אני אומר, צא להתנדב, אבל תבחר מטרה שאתה באמת רוצה להתנדב עבורה. תכיר שם אנשים, תכיר את המעגל החברתי, תבנה אותו לצד כל שאר הדברים שאתה בונה בחיים שלך. אבל תבוא עם גוד וויל ותפגוש עוד אנשים שגם באים נטו מגוד וויל, ואז תרים טלפון לאחד החברים שלך משם, אחת החברות שלך משם, תגיד, עדן, מה קורה אחי? תשמע, זורק לך את הכובע, או פשוט כשתראה אותו. אני חזק על המטרה החדשה שלי ל-2025, זה אני רוצה למצוא זוגיות שאני מאושר בה. אנחנו כבר מכירים וזה, מי אתה ממליץ? תתנדב אחי, זה יבוא. וזה דוגמה אחת מבין כמה, אבל אתה יודע, הנשים, גם נשים וגם גברים יוצאים למועדון בשביל לקבל איזושהי מנה דופמין, איזשהו צורך. נכון, מסכים איתך. אתה יודע מה ההבדל? נשים גם אשכרה מקבלות. ברור. נשים גם אשכרה מקבלות. אחי, ממוצע גבר, בחורה יפה ממוצע ביום, מה ניגשים אליה גברים? איזה יפה, איזה זה? אני אומר גם לגברים, תיגשו, אל תיגשו לשעה. בחורה יפה היא שיודעת שהיא יפה. בוא, אחי. זה למה יש לך בנות חינם עד 12 בלילה. כי אם הכניסה חינם, אז אתה מוצר. עכשיו, הכל בסדר. כי יש נשים, אתה יודע, אני גם לא שופט את זה. יש מישהי שהיא מדהימה, ובדיוק כמו שאני רוצה לראות ולהיראות, מתאים לה אחת לחודש לצאת בערב ולהרגיש כמו מוצר. מתאים לה, שזה מדליק אותה, שגברים... אפילו אם יש לה חבר, דרך אגב, זה מאוד... שכולם רוצים ללטוש אל העיניים, ומה אתה חושב? אני גם רואה את זה על יובל, וזה לא, אתה יודע, היא נאמנה לי ב-200%. אבל היא כן אוהבת שמתחילים איתה, בוא נגיד את האמת. אתה לא אוהב שמתחילים איתך? בטח, ובגלל זה אני אומר, זה לא אומר, זה לא משנה את העובדה, כמה זה מדליק אותה וכמה זה מרים לה, כשמישהו מסתכל עליה, כשמישהו מתחיל איתה איזה שיחה פלרטטנית, אפרופו הגברים שזה היה מעיף להם את הסכך עכשיו, אחי, מקפיץ להם את הקוף. ואז אני אומר, ואם אתה בא, יואבי, עם אלירן ויאלי, ועוד 8 גברים לשולחן, ושומרים שולחן, ואיזה דיילת בקבוקים ששמו לה חצאית וגוזייה, נותנת לכם בקבוקים של וודקה, ואתם בטוחים שזה מה שידליק בחורות. אחי, כנראה שיש בצד השני של הבר, גבר בן 35, עם עוד איזה גבר בן 40, 2 ידידות, הם יושבים בכיף שלהם כי הם באו לצאת, הוא יתפוס אותה לשיחה, היא תראה גבר הרבה יותר רציני, ואם היה מעניין אותה לצאת עם מישהו בסוף הערב, זה כנראה יהיה איתו. אז עד גיל 35, 40, או אם, לדעתי, אתה יודע, הפכת את עצמך לשם דבר, אני נתן לך דוגמה, כאילו, זווית יצירתית אחרת. אני רקדן פגז.
אני ראיתי, כן, מה קורה? זהו. אז כשאני מגיע... אפשר להשיג שם בחורות? דרך אגב, בשביל לקוח ששלחתי אותו לשם, והולך לו טוב, אבל... אל תבוא בשביל זה. אל תבוא בשביל זה. לא בשביל זה. הוא הלך לזה, והוא דווקא הכיר שם. גם לטובת המקום שאני רוקד בו. איפה אתה רוקד? בהוואנה. אז אני אשלח אותו אליך. אז שיתחיל איתך. שלא יתחילו... כי אם אתה בא, אני רק רוצה להגיד. נכון. אם אתה בא לשיעור ריקוד, ואז למסיבה, וזאת הפעם הראשונה שאתה רוקד בחיים שלך. גם שם, אחי, אתה נמצא מול אנשים שבמקבילה של אותו מועדון, המיליונרים פה הם אנשים שרוקדים כבר עשור. ואז אתה בא, אחי, כולך מביך, גב כפוף, לא יודע להוביל, לא יודע זה. ובגלל זה אני אומר... למרות שזה גם הרבה ביטחון. תבוא לרקוד, כי זה יכול להעלות לך את הביטחון העצמי, ותבוא לרקוד בגלל שאתה רוצה למצוא פעילות ספורטיבית, ואתה יודע מה? תבוא לרקוד גם כדי לראות bזה מעגל חברתי חדש. אל תבוא, כי אתה אומר, אני אזיין שם, כי זה לא מה שיקרה. אחר כך, תבנה את זה. 3 שנים תרקוד, 4 שנים תרקוד, 5 שנים תרקוד. זה מאוד טבעי, שאם זה מעגל חברתי מאוד בולט בחיים שלך, ואתה לא יצור, אז אולי גם שם אתה תמצא איזה בחורה טובה. אתה יודע, לצאת איתה, או אם תרצו, אז כאילו סטוצים וזה. אל תבוא בשביל זה. וזה, נכון. אתה יודע מה? זה תקף להכל. אל תבואו לשום מקום. בשביל להתחיל. זה בשביל להכיר רק. תבואו וצאו ככה לעולם, ואגב, הרבה יותר קל למדוד ככה הצלחה, כי אם אתה מודד הצלחה לפי האם הצלחתי להזרים מישהי הערב אליי הביתה, כאילו זה איזה פרס שצריך להשיג, אז יש תמיד סיכוי שלא תצליח. נכון, למה? כי החיים עצמם. אתה מבואס? ואז... אתה תלוי. בדיוק. אם אתה תמצא, אם יש לך 12 משימות, אחי, ונתת בראש ב-12 משימות, אז אם הגיעה בחורה, זה בונוס. נכון. מדהים. עכשיו, לפני שאנחנו מסיימים, נראה שאנחנו נצטרך לעשות עוד פרק, כי זה היה מעניין, יש עוד הרבה שאלות. אני מחזיר לך שאלה שאתה שאלת אותי, מה זה מבחינתך גבר אלפא? גבר אלפא? גבר אלפא זה גבר שיש לו עולם תוכן מפותח משל עצמו. זה גבר שנותן לאישה שלידו להיות הפרא המדהים שהיא. זה גבר שלא נותן לה קנאה או לכל מיני דחפים מצריים בחיים שלו להקפיץ לו את הקוף בצורה שהוא מתפרץ, בצורה שהוא מתלהם. זה גבר שמאוד מאוד קשה להזיז אותו מהסנטר שלו. אני רואה גברים, אחי, חותכים אותם בכביש, הם מתחילים לקלל. כמה חלש אופי אתה צריך להיות כדי שמישהו יחתוך אותך בכביש? לא, אני גבר. וזה הרס לך את היום. גבר זה להיות בשקט הרבה פעמים. זה הרס לך את היום. גבר זה מישהו שנותן מילה ועומד בה. גבר זה מישהו שהוא יכול להיות גבר אלפא, סלע יציב, עבור ההורים שלו, עבור אחותו, עבור הבת זוג שלו. חברים שלו יודעים שהוא לעולם לא יתענף עליהם מאחורי הגב. חברים שלו יודעים שהוא תמיד יהיה שם בשבילם. גבר אלפא זה מישהו ששמח בהישגים של האנשים הקרובים אליו, כאילו הם היו שלו והוא לא מקנה בהם. וגבר אלפא כנראה, בסוף אני מזקק את כל זה, זה גבר שהוא כבר שלם ממי שהוא, והוא לא מפסיק לרדוף על להיות הגרסה הטובה יותר של עצמו, ראה ערך, גאה ורחוק מלהיות מסופק. מדהים, טוב, ארז סיכם את זה בצורה מושלמת. קודם כל, זה ארז שטראוס, אני שם כאן את ה... תבואו לאינסטגרם, תבואו למתחת לחגורה. אנחנו לא צריכים להגיד לך יותר מדי, זהו. עדן, אתה עושה מצווה, אחי, אני רואה באינסטגרם וזה, אני שמח שלגברים יש אותך, אחי. ואני שמח שהכרתי אותך, אחי, ובעזרת השם נעשות פרק. יאללה. יאללה, אמן. ביי, מלך. ביי.